גנן בגינה. כתבה ריקי זקן. גנן הגיע לגינתנו הקסומה. גנן בא לעבוד את האדמה. לבוש סרבל עד הברכיים, לרגליו זוג מגפיים. נוח לו ומחייך, לא דואגו שמא יתלכלך. גנן הגיע לגינתנו בדיצה, בשתי ידיו אוכב במריצה. במריצה אין זו חידה, בתוך המריצה יש כלי עבודה. מגרפה יפה, איתה נעים לנקות את העלים. מזמרה נראית כמו מספריים, לגזור אחת ושתיים, ענפים קטנים שמפריעים. וכאשר בגינתנו הקסומה, נקייה האדמה, עם כף שתילה ונעזר, לשתול כל צמח נהדר. עם מזלף מלא במים צלולים, נשקה יחד את כל השתילים. כעת גינתנו הקסומה מלאה בפרחים, אשר לכל הבא הם מחייכים. חלקי הפרח. כתבה ריקי זקן. בכל פרח קטן הצומח בגן, מסתתר לו ניצן בתוך עלי גביע ומוגן. הניצן מתפתח לאבקן. ב
והשמש נעימה אל האדמה, מוסרת אור ואת חומה. והפרח כוס שמח, עלי כותרת, מפתח. עלי כותרת צבעוניים מושכים אל הפרח את בעלי החיים. דבורים, פרפרים וציפורים צוף מתוק אוספים בשדה מעופפים כנפיים משחררים ומתנהרים. מעבירים אבקנים מפרח אחד אל פרח שני. אבקנים על צלקת מתפזרים בתוך עמוד עלי, עוברים ומגיעים לשחלה ולפרי, זו התחלה. כל פרי נוצר משחלה, כך כל פרח מתרבה וזה נפלא. הפטריה, כתבה ריקי זקן. פטריה היא פטריה, לא צמח, לא חיה, היא פטריה יפהפייה. יוצאת מהאדמה כמו אצבע לגובה, חובשת כובע. צומחת בטבע ליד עץ ופרח, מי שמוצא אותה מיד נעשה שמח. כל פטריה יפה כמו פיה, וכדאי להיזהר, לא כל פטריה מותר לקטוף מהר.
יש פטריה טובה, ידידותית לסביבה, חייכנית, צבעונית ואהובה. יש פטריה למאכל, אבל יש גם פטריה מסוכנת ויש בה רעל. חשוב להישמר, לא כל פטריה מותר לקטוף מהר. פטריה היא יצור חכם, כל פטריה חשובה לעולם. פטריה היא פטריה, לא צמח, לא חיה, היא פטריה יפהפייה. בגלל שאתם שמחים, כתבה ריקי זקן. אם הפרחים שלכם נראים היום יותר ירוקים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם עברתם ליד עץ והיום הוא חייך, יש לו צמרת זוהרת, ואמרתם לו שלום, ורק כי אתם שמחים היום. אם יצאתם לגינה ולהקטוקים לידכם נגנה, ולא ברחו החרדונים, ורק בגלל שאתם שמחים. אם בשמיים קודרים, מלאים עננים אפורים, הצלחתם לראות קרן שמש מתוקה, קשת בענן תופיע עוד דקה, שלחו לה נשיקה. אל תהיו קרירים, ימים קודרים נגמרים.
אם העולם בעיניכם הוא צבעוני, זה כי יש לכם חיוך על הפנים. אם היום חתול לבן וחתול שחור עוברים ומחייכים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם הצלחתם לשמוע את הלב שלכם בצד שמאל, שר שירים בקול, תשכחו מכל השאר, יש לכם לב מאושר. ואם אתם מצליחים, זה רק בגלל שאתם שמחים.